טוב חבר'ה, אנחנו עכשיו פה ברמפות, מה שנקרא לארג', כן, רמפות הגדולות. נלך על 360. מה אנחנו בעצם נעשה ב-360? אנחנו נבוא לקפיצה עם רגליים טיפה מפוסקות, אוקיי? בצורה מאוד מאוד ישרה. את המהירות שלנו אנחנו נווסת לפני זה, הרבה לפני הרמפה, כדי שנגיע טוב. בדיוק בקטע הניתוק מהרמפה, אנחנו נותנים כל הגוף ונותנים פנייה, אוקיי? בעצם נותנים תנופה שמאלה, זה הצד שלי. והקטע הטריקי ב-360 זה שפשוט מאוד צריך לתת פנייה ולחכות, אוקיי? למה זאת הולכת להיות קפיצה גדולה, הולך להיות לנו הרבה זמן אוויר, וההשלמה של הקפיצה צריכה להיות חלקה. אז אנחנו בעצם נותנים סיבוב, מחכים שהסיבוב יקרה משל עצמו, ומחפשים את הנחיתה. כלומר, תמיד מסתכלים שמאלה לכיוון מאיפה שתבוא הנחיתה. למה 360 זה טיפה יותר, בוא נקרא לזה, בעייתי, מפחיד? כי זאת הקפיצה הראשונה, שבעצם בזמן היציאה מהרמפה, אני מאבד קשר עין עם הנחיתה. 180, אני עושה 180 ותמיד נשאר עם הפנים לנחיתה. 360 זה כבר יותר עניין של, בוא נקרא לזה, אומץ, אין לי בעיה. וכן, צריך לסמוך על עצמך לא קצת, אבל חשוב, חשוב מאוד, ביטחון. ובסופו של דבר התרגיל הוא לא טכני מדי, הוא לא קשה, בסיסי יחסית וכיפי מאוד. יאללה.